מה קורה חברים וברוכים הבאים להוגוורטס לגאסי. אז בפרק שעבר אנחנו בעיקר התעסקנו עם העיצוב כאן של החדר הזה, והצבנו גם את החדר השני שנפתח, שהייתי תמיד די מופתע כי לא חשבתי שאמור להיפתח לי עוד חדר בתוך חדר, אבל זה פחות או יותר מה שיצא. יצא ממש מגניב, אני ממש אוהב את מה שעשינו. תאמת, בזבזנו פרק שלם על זה, אבל בסופו של דבר יצא ממש מגניב. עכשיו, היום חברים אנחנו נחזור לעשות משימות, ובואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו משימה של פרופסור גרליק. יש לנו משימה של פרופסור שרפ. יש לנו משימה ראשית. ויש לנו משימות משניות. אני חושב שאני אעשה משימה ראשית אולי, כי סוף סוף אני יכול בעצם ללכת לפרופסור פיג ולדבר איתו על המאפ צ'מבר. אולי הוא ייתן לי את הספר ואני אוכל להחזיר אותו לשם. כבר הרבה זמן רציתי לעשות את זה ופשוט לא הייתה לי אפשרות להתקדם עם הסיפור של פרופסור פיג, אז נראה לי שאנחנו נעשה את זה. אם יישאר לי עוד זמן נעשה עוד משהו, אם לא, אז אנחנו נשאיר את כל הדברים האחרים לפרק הבא. נראה איזה בינתיים יזרום, אבל בינתיים אנחנו נסמן את המשימה. אנחנו נעשה מפה, ונעשה שיגור ל... פה נראה לי, מקווה שזה הכי קרוב. אוקיי, אז המשימה שלנו זה פשוט report to professor fig. אז בואו ניגש אליו. כן, את האמת עשיתי fast travel ממש טוב, כי זה ממש לידו, אז זה ממש מגניב. בואו ניכנס לכאן ונעלה לאופיס שלו. I was hoping to see you. מה קורה? You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes. I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is... Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. אוקיי, אז אני בעצם מוביל אותו עכשיו לכאן, אז אנחנו ביחד ניכנס ל-The Map Chamber. The map chamber, by the way. And the portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. לא ציפיתי לקחת את פיג ביחד איתי לתוך הדבר הזה. חשבתי ש... שאני אעשה את זה בעצמי, אבל אוקיי, מסתבר שגם הוא בא ביחד איתי. טוב, בואו ניכנס. To think it was beneath us all this time. אוקיי, אז כאן אנחנו שמים את הספר.
Oh my goodness. זה נראה מדהים. תראו את זה. זה נראה כמו כוכבים כאלה. Map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Okay, בוא נדבר עם פרופסור רקם. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of four trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Okay. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Do you recall the pensive memory you viewed? I don't recall it fully. I do נראה לי. אני זוכר את מה שקרה בגרינגוטס. אז בוא נעשה I do. You and your friend Charles spoke of the portkey. And of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. Okay. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. אני חושב שאני יודע מה הוא מדבר. זה ה... סוג של המגדל הקטן הזה עם הינשופים? It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe.
Join me as soon as you can. Do you know anything about the tower? Bo nie szalotu edzie. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. Okay. I will see you there. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Okay, כרגיל, אל תספר לאף אחד. Quest complete, the map chamber, מעולה. בואו ניכנס רגע לקווסטים ונראה מה... מה קורה לנו כאן. זה בעצם הטרייל הראשון, explore the tower. אני לא יודע אם אני רוצה לעשות את זה עכשיו. או שאולי בואו נעשה את הטרייל הראשון אולי היום, ואם יופיע לי ישר טרייל 2 אני לא אעשה, כי יכול להיות שפשוט הטרייל השני יופיע אחרי זמן מסוים, אני לא יודע בדיוק את הסדר איך כל הדבר הזה עובד, אבל אוקיי, אני יכול כעיקרון נראה לי לעשות פאסט טראבל לשם. בוא נעשה רגע וורלד מפ. זה שם? אוקיי, אז אני לא יודע על מה הוא מדבר. אז זה טעיתי. אני חשבתי שאנחנו מדברים על הטאוור הזה. זה של זה הטאוור כאילו של הינשופים. מסתבר שזה לא זה. אז סתם אמרתי שאני יודע על מה מדובר וזה בכלל לא היה זה. עכשיו יש לי כאן, כפי שאתם רואים, הרבה ללכת והכל, עוד לא פתחתי את האזור הזה בכלל. פתחתי קצת, כפי שאתם רואים, אני יכול נגיד סתם לעשות fast travel לפה ואז לעשות את כל הדרך הזאתי. אבל בגלל שזה ככה חברים, אני לא אעשה את זה. ואני מעדיף מחוץ למצלמה, ככה לאט לאט לגלות את האזור הזה ואז אני אוכל למשל לעשות fast travel לפה ואז יהיה לי יותר קל. אז בואו נעשה רגע ditch למה שרציתי לעשות בהתחלה ואנחנו נסמן משימה משנית. ואני חושב ש... נעשה אולי את המשימה הזאתי של פרופסור שרפ, המשימה השנייה. בעצם אני אמור לקנות שתי פושנים ולהשתמש בהם. אחד להשתמש סתם. והשני ישתמש במהלך קרב, אז בואו נסמן את זה, זה לא אמור להיות בעיה, אני רק צריך לקנות את הפורשנים האלה. אז אני אעשה fast travel כנראה להוגסמית בשביל לקנות את הפורשנים האלה. באתי לפה, דבר ראשון, בואו נראה מה כן יש לי. ואין לי שום דבר. אוקיי, אז אנחנו נלך לפורשנס. אני רגע אסמן את זה שאני לא אלך לאיבוד. יופי. אוקיי, אז מה שאני אעשה, אני ישר, אני אקנה את ה-invisibility potion ואני אשתמש בו ישר. זה יוריד את זה מהרשימה שלנו. ואז אנחנו נעשה גם את ה-thunder brew ופשוט אני אמור להילחם ביחד עם זה. Save me a lot of time and trouble. What can I do for you today? Okay, זה של הבלתי נראה. A wise decision. Thank you. וזה עולה לי 1,000. זה אמנם נותן לי 2, אבל זה אשכרה הרבה כסף. אני מעדיף להכין את זה בעצמי. אני לא יודע מה אני יכול כרגע להכין, אני יודע שאני יכול להכין את הוויגנוולד פורשן ועוד איזשהו פורשן. אני לא זוכר בדיוק מה, נראה לי את הסטמינה או משהו כזה, לא סטמינה, את המקסימה, איך שלא קוראים לזה. אבל מה שקרה רוצה שאני אעשה את זה? יש לי הרבה כסף, אבל אני לא רוצה לבזבז 1,000 מזה על שתי פורשנים.
זה כל הקטע בפושנים האלה של לקנות אותם, זה ממש לא משתלם, אז עדיף כבר להכין את הפושנים בעצמנו, כי זה פשוט יותר... זה יותר קל ופחות כסף נראה לי להשתמש בזה, כי אנחנו משיגים את כל המצרכים. אנחנו יכולים לקנות אותם, זה, אני חושב שגם אם אני אקנה את המצרכים האלה, הם יהיו יותר זולים מאשר לקנות את הפושן עצמו, אבל עדיין. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. טוב, עכשיו... בואו נשים את השיקוי של הבלתי נראה. זה נתן לי בעצם אחד. זה לא נתן לי שתי פושנים, אז זה בכלל לא שווה. אוקיי, אוקיי, עשיתי את זה. זה גם לא נשאר כל כך הרבה זמן לזה, אני לא יודעת כמה זה שווה את זה, אבל אוקיי. בואו נחזיר רגע את כל המג'יק שלנו כאן, של הדמג' והכל. כי עכשיו אנחנו נלך להילחם קצת נגד כל מיני מפלצות ולעשות את הפושן ביחד עם זה. עכשיו, אני לא יודע איפה שווה לי ללכת. יש את הבנדיט קמפ, למשל. כן, אני יכול לעשות את זה, את האמת. עכשיו, פתחתי פה קצת עוד כמה אזורים מחוץ למצלמה שאני לא חושב שאמרתי לכם על זה, שיש לנו כאן, ויש לנו די הרבה משימות משניות לעשות. יש לנו פה 1, 2, 3, 4, זה משימות שאנחנו נעשה בקרוב, יכול להיות שאולי אפילו בפרק הבא. ככה אני רוצה לנקות את כל המשימות המשניות, כי אמרתי לכם שאני הולך לעשות גם משימות משניות במהלך הסדרה, ככה שאני רוצה להגיע ל-100% completion מכל הקווסטים שיש. כל הדברים האחרים של המרלין טריילס וכל זה, ולפתוח את כל הפלוף ליימס, אני לא יודעת כמה אני אתעמק בזה ואת כמה אני באמת אעשה את זה. אולי אני אמשיך לשחק בזה אחרי שאני אסיים את המשימות הראשיות והמשניות, ואני כבר לא אצלם את זה ואני אשחק ככה בזמן הפנוי שלי או משהו כזה, לא יודע, נראה זה יעבוד. אבל אוקיי, בינתיים אני אעשה רגע Fast Travel ל-Forbidden Forest, ואז אני אסמן את הבנדיט קמפ ונלך להילחם שם בחבר'ס האלה. אוקיי, הגענו לפה, עכשיו אני אסמן את האזור, לאיפה אני אמור ללכת. אני אמור להיכנס לבפנים. וזה נמצא... רגע, בואו ניקח את זה. תמיד זה ממש קרוב. I don't expect to be thwarted by my own allies. I don't expect to have the clump of my plans unraveled by the very people. עכשיו, הבנדיט קמפ זה אויבים שהם בני אדם, לא חיות, כאילו לא מפלצות וכאלה. רבליו. אתם רואים, זה כאילו אנשים. עכשיו, אני אשים רגע את הפושן הזה. Acquire and use Thunderbolt potion against enemies. אוקיי, הם רמה 17 את האמת. אומייגאד. זה הפך לחיה או משהו כזה? Oh my god.
Confringo. I can use his fast vehicle. Careful not to get you. Oh my god. Confringo. Oh my god, that's it from my Leoi beam. Expelliarmus. Confringo. Yeah, I think I got heal. Confringo. Woohoo! Oh my god. Are you always this awful? And if I guess you're not going to lie. Yeah. Confringo. Levioso. Oh my god. Expelliarmus. זה הופך למלא חיות הדבר הזה. פחד אטומי. Confringo. Levioso. תראי מה צמוץ. It isn't Nora Treadwell's guardian. Oh, still will you? Confringo. Disappointing. My life is a fuck. Oh my god, I'm sure. It's okay, but the bar is a afraid rich. Expelliarmus. Oh my god, it's a fat guy. Confringo. Oh my god. Levioso. Dima tsmut kwa tsmut. Fuh. Pakhad atomi. עכשיו, אני אמור לחזור לפרופסור פיג. לא, סליחה, לפרופסור שרפ. למה אמרתי פיג? אני לא יודע. רבליו. אבל כן, זה היה יחסית די מפחיד. פתחתי טרייט חדש גם. צריך רגע להמשיך להילחם איתם. קיבום! That'd be nice. It's shameful what you've done to helpless beasts. עכשיו, הקמפ הזה מסומן לי ב-V. זה אומר שאני סיימתי, זאת אומרת, הם לא יחזרו לפה או משהו כזה? אני לא יודע. רבליו. יש פה עוד משהו לקחת? לפי לקחתי את זה. אז אם אני מסמן רגע את המפה, אז בעצם אתם רואים שה-Small Bandit Camp, יש איזה V, זאת אומרת, אני חושב שאני סיימתי את זה ולא, הם לא יחזרו לפה יותר, או משהו כזה, לא יודע, אבל זה מגניב, פעם ראשונה שעשינו את זה, נלחמנו נגד אויבים קצת יותר חזקים, וכפי שאתם רואים, די הסתדרתי עם זה טוב, רק לא היה לי קסם עליי, משהו של הסגול, בגלל זה לא הצלחתי... לעשות דמג' בזמן שהם היו עם הסגול הזה, אבל אם הייתי שם את זה, למשל, אם הייתי שם את הדיפולסו או משהו כזה, אז הייתי יכול בעצם להוריד להם את זה. פשוט לא עשיתי את זה, אבל גם ככה ניצחנו את זה מעולה. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לפרופסור שרפ, חברים. ואין לי מושג איפה הוא נמצא, אז אני רוצה רגע... לסמן את המשימה אם אני לא סימנתי אותה, אני אמור להיות שסימנתי אותה. זה מה זה לעזאזל? מדאם... קוגוואוז משהו? מאיפה אני קיבלתי את המשימה הזאת אני לא יודע. פופ בלונס, אובר הוגסמייד, סטיישן, פופ בלונס, אראונד דה קווידיץ'. אני אמור לעשות פופ לבלונס, ואני אקבל כנראה קסם של... משהו של...
קור או משהו כזה, כאילו משהו שמקפיא. שזה נייס, אבל בואו נעשה את זה קודם כל, נסיים את זה. נוריד את זה מהרשימה. ואז נמשיך הלאה. טוב, אז... אני חושב שאני אעשה... פאסט טראבל. הנה, לפה, פרופסור שרפ אסיימנט, נכון? אוקיי, אז בואו נעשה פאסט טראבל, נראה לי שהכי קרוב זה יהיה זה. בואו נדבר איתו. הבחוץ כזה תמיד פה, נראה לי הוא לא הולך בכלל. כי אין פה אף אחד בשיעור, ועכשיו לילה נראה לי, אבל הוא עדיין שם. אוקיי, הוא מוזר. Have you finished your assignments? I finished the tasks, professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. All went perfectly well, Professor. Could have gone worse. Bona sede. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Defindo. Wand at the ready. מוכן ומזומן. Defindo can be dangerous if you're not paying attention. אוקיי, אז אנחנו עושים space. F, F, וזה. אוקיי. F, F. וכבום! יופי. מעולה. Very good. It seems you have a grasp on Defindo. בוא נראה מה זה עושה. Slashes object and enemies from far dealing damage. אוקיי, very nice. אני לא יודע, אני אשאיר את זה בינתיים ככה, אחר כך אם אני ארצה להשתמש בזה אז אני אשתמש בזה. יפי, כמעט עלינו לרמה 18, כמעט, ממש ממש קצת, ואנחנו 18. עכשיו, בואו נראה מה קורה לנו כאן מבחינת המשימות. נכנס לקווסטים. אוקיי, אז המשימה שלו, האסיימנט, ירדה מהפרק. ובפרק הבא אני חושב שאולי... אני אעשה את שתי המשימות האלה, רק בגלל שזה פשוט נותן לי קסמים חדשים, אז זה קצת יותר מעניין. ואז נעשה את זה אולי, ואז נלך לטרייל. כי אני רוצה פשוט לשלב גם משימות שהן assignments, גם משימות משניות וגם משימות ראשיות. אני לא רוצה לעשות רק סוג אחד, או משהו כזה, אבל בואו ניכנס רגע לצ'לנג'ים. נראה מה קורה כאן, אז אני יכול לפתוח את זה עכשיו, בגלל שעשינו... בגלל שאני עשיתי collect field guide pages בהוגסמיד, אז קיבלנו את האפיריאנס הזה. כל השאר כאן אי אפשר לקבל שום דבר מזה. כאן שום דבר בטריילים של מרלין. את האמת לא עשיתי נראה לי עוד טרייל של מרלין, או עשיתי אחד, כן עשיתי אחד בנוסף למה שכבר עשיתי פה כאילו. בקווסטים, אם אני אעשה עוד אסיימנט אחד, אז אני אוכל לקבל את הבגד הזה, או יותר נכון, את האפיריאנס, זה לא באמת בגד. מבחינת המיין קווסט סטוריז, אחרי שאני אשלים 8 משימות, אני אקבל את זה. ופה יש לנו עוד הרבה זמן, עוד 8 סייד מישנס. עד שאני אקבל את זה. טוב, זה גם יחסית הרבה, אבל אוקיי חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום. אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ונראה אתכם חברים בסרטון הבא.